לילה טוב חברים, כמו בכל ערב שבת, מיד בסיום התוכנית אנחנו כאן עם נחשפים בכל מקום. מזמינים אתכם להצטרף אלינו לרעיון אישי עם אחד המתמודדים שהוא מועבר אליכם באמצעות טכנולוגיית הפרי וי-פיי של בזק. זה אינטרנט אלחוטי מחוץ לבית. הערב אנחנו עם מישה סוכנין, מה שלומך? וואו, איזה ביצוע מדהים. שלחו המון שאלות הגולשים, רוצים להכיר אותך יותר, אבל לפני זה אני רוצה לדעת מה אתה חושב על זה שאביו לא מבין אותך. אני לא חושב שיש לו בעיה איתי, כמו שכאילו הוא רואה בי איזה משהו שלא לגמרי מגיע למיצוי, ואני חושב שהוא, כאילו כל הזמן רוצה שזה יבוא וזה יבוא, וככה בגלל זה הוא... ואז הוא שולח אותך לרוץ, לקפוץ על תופים. שולח. אתה יודע, זה כאילו... אני לא מרגיש שדווקא הקיצוניות הגדולה זה לבוא וכאילו ולרוץ לתופים, וזה נראה כזה מובן מאליו, כאילו, אז הוא אמר, לא, בסדר, בוא נעשה בשביל הכיף. אז למה רצת לתופים? למה קפצת לתופים? קודם כל, תמיד רציתי לעשות את זה. אוקיי. יותר מזה, תמיד רציתי לעשות את זה בטלוויזיה, נדיר. אבל גם רציתי, זה חלק מהשיחה, כאילו, אין... הוא אמר לי, איפה האש הזאת, איפה הקיצוניות הזאת, אני רוצה לקחת אותך עוד יותר רחוק. אני מת שמישהו יקפוץ, ירוץ לתופים. זה מה שאתה רוצה, שירוץ לתופים. בסך הכל לרוץ לתופים. היה כיף ליפול על התופים? היה ממש כיף, היה מדהים. לא חטפת מכה בשום מקום? ממש לא. תומר, כנראה שהוא כבר מנוסה בקטעים האלה, קפצו לו לתופים כמה פעמים. אז הוא ככה יפתח אותי שאני לא ייפול אחרי שהתרסקתי, אז הוא יחזיק אותי שאני לא ייפול גם מהבמה, והיה כיף. עמדתם שניים אחרונים, היה לך תחושה שאולי זה, שאתה הולך היום? כן. אני שמח שנשארתי, ואני חושב ש... אני חושב ששרית, לא יודע, אני מאמין שהיא כאילו עשתה בחירה שהיא חושבת שהיא נכונה, אז אני לא ארער על זה, כאילו, לא בסדר. ואני באמת מאמין שאנחנו יכולים לעשות, כאילו, יש איזה משהו נורא מיוחד שיכול לצאת מהחיבור שלנו, ואני מאמין שאנחנו עוד יש לנו דרך לעבור, כאילו, אנחנו נגיע, נמציא את הדבר החדש. אתה רואה את עצמך מקליט את הדיסק? בכיף, אם יהיה לה זמן, אני יודע, היא גם עסוקה, כאילו. אוקיי, אז בוא נמשיך יותר לכיוון שאלות הגולשים. אולי. אנחנו יודעים שיש לך להקה שנקראת תחתונים. התחתונים. התחתונים? כן. מאיפה השם הזה? אנחנו חמישה חבר'ה שמנגנים ביחד כבר חמש שנים, הופענו בכל הארץ, יש לנו קצת קהל כבר שמתחיל להיבנות וזה, וכשרק התחלנו להכיר ולעבוד ביחד, עבדנו שנה בחדר חזרות בלי חלונות. אוקיי. והיה חם, ואז הורדנו את הבגדים. ואז צחקנו אולי כאילו זה יכול להיות השם שלנו וזה, אבל האמת, זה מצחיק, אבל כאילו... היה חם. כשאתה חושב על זה, יש עוד משמעויות לשם הזה, וזה מה שהגניב אותי, שאלה שבאים מלמטה, כן, או אנדרדוגס, כאילו משהו כזה, זה מה שאני יותר מתחבר אליו. אוקיי, שואלים אם החשיפה בדה וויס עזרה לקדם את הלהקה. יש לי עוד להקה. יש לי את התחתונים ויש לי את Distorted Harmony. כן. והחשיפה שאני מקבל מדה וויס, שהיא מדהימה, ואנשים פונים אליי וכבר מזהים אותי ברחוב, וכמובן שבפייסבוק זה מתפוצץ. אז כולם שואלים אותי, מתי אתם מופיעים על הלהקות? מתי אתם מופיעים על הלהקה הזאת? מתי אתם מופיעים על הלהקה ההיא? ואני גם רואה, זה מה שהכי מדהים אצל המעריצים שכבר מכירים אותי מקודם, מהלהקות האלה, כן. יש להם כזאת גאווה, כאילו הם נורא תומכים בי וכולם שומעים יודעות. ידענו, אמרנו לך. כן, והם שמחים לראות אותי. בוא נדבר רגע על הבת זוג שלך, שהיא מאוד מעריצה אותך, היא בת זוג שלך והיא מעריצה את מה שאתה עושה. היא מתרגלת לסטטוס החדש שלך בתור איזה כוכב רוק עולה פה? אני חושב שזה לא משהו שהיא צריכה להתרגל אליו, בגלל שכאילו היא נמצאת איתי באותו... היא הולכת איתי את אותה הדרך. כמה זמן אתם ביחד? אנחנו ביחד... הייתי שבעה חודשים כבר, שמונה חודשים. והכרנו מרימון, למדתי ארבע שנים ברימון, ובשנה האחרונה שלי אני הכרתי אותה. למה היא לא באה לדה וויס? מה זה? למה היא לא באה לדה וויס? אני לא יודע, האמת. זה האישה שלך? זה הזמן לצאת בהצהרות. אני אוהב אותה ואני אוהב אותך, אתה צפה בזה וזה. ואני לא, יכול, כאילו, אני חוויתי מה זה להיות איתה, חוויתי מה זה להיות בלעדיה, והחלטתי שאני רוצה איתה להיות. בכל סוף רעיון במקום הזה, אנחנו מבקשים ממי שפה לבצע שיר של המנטור שלו, קח איזה שיר שאתה רוצה, של שרית חדד, ויאללה, לך על זה, עם זלזולים. עם זלזולים? עם זלזולים. I'll do my best. איזה שיר? יש לי. של שרית. לא נותר דבר. מלבד הגגוע. איך אתה עושה את זה? מעולה.
תודה רבה למישה, שיהיה הרבה בהצלחה בהמשך, ותודה רבה לכם הגולשים ששלחתם כל כך הרבה שאלות. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, מיד בסיום התוכנית, עם נחשפים בכל מקום. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לרעיון אישי עם אחד המתמודדים שמועבר אליכם באמצעות טכנולוגיית הפרי וי-פיי של בזק, אינטרנט אלחוטי מחוץ לבית. יא, שלום.